נתן היקר, אנחנו הם אלה שמצטטים מהתנ"ך. אנחנו הם אלה שמניחים תפילין, מדליקים נרות ומפרישים חלה. אלה אנחנו, אבל אנחנו זה גם אתה. אנחנו זה החלק שלך, שלקח על עצמו תפקיד מורכב ולא פשוט. אנחנו החלק הזה, שתפקידו להזכיר לך מאין באת ולאן אתה הולך. אנחנו יודעים שזה תפקיד כפוי טובה, שנראה פרימיטיבי ולא נאור. לקחנו בחשבון שזה תפקיד שדורש מאיתנו ויתורים על הרבה דברים והגבלות לא פשוטות. אבל אנחנו יודעים שכמו הקשר של התפילין המונח מאחורי הראש, צמוד למוח האחורי, המקום בו ממוקם תת המודע שלנו, זהו גם הקשר שלנו למי שאנחנו באמת, ומכאן למי שברא אותנו והביא אותנו עד לכאן. יש כאלה ששכחו את זה, ויש כאלה המבקשים לשכוח. לחלק ישנן סיבות טובות, הוריהם היו בשואה, ובתוך התופת עלתה להם שאלה נוראה. חלק אחר מבקש לצאת מן הצמצום ההלכתי ולתקן את העולם כולו, לבנות חברה מתוקנת, לדאוג לצער בעלי חיים, לתקן את הטבע ולסתום את החור באוזון. ובדרכם זו הם משליחים את כל מה שנראה להם קטנוני ומצומצם. מה שהם שוכחים זה שהתיקון מתחיל מבפנים ולא מבחוץ. תיקון מתחיל כאשר אדם מתחבר לעצמו באמת, לאותנטיות שלו, לשורש שלו. אפשר לאחות את העולם רק כאשר אנחנו מאוחים ומאוחדים. בעצמנו פנימה, כפרטים, כאנשים, כעם וכאומה. אבל נשמות התוהו הללו, המבקשות אורות גדולים, ללא כלים, סוערות הן, רועשות וגועשות בזעם ובקצף. קרועות הן מבפנים, כי נשמתן מתקשה להתנתק מאביהם שבשמיים, וכפירתם פוערת חלל פנוי בנשמתם ופורעת את מעשיהם. בשביל לגשר על הפער, במקום לנסות למלא את החלל הפנוי, הם מפנים ושוברים את מה שקיים. את כל מה שבנוי, הם הופכים לשממה. אז כמו שכתב פרויד, הם נתקפים בתסמונת אדיפוס, ומבקשים להרוג את אביהם. רק שאין הם מתכוונים לאביהם הביולוגי. הם מבקשים להרוג את האב האולטימטיבי, את האל, את בורא העולם. ועל ידי כך השתחרר מעול המצפון והמוסר המסורתי. אותו קיבלו מאבות אבותיהם, והוא פועם בליבם פנימה. שפינוזה התחיל את העבודה הזו, וניטשה זיהה את חותמה הסופי, ושם בפי המשוגע במאמרו המדע העליז את הטקסט החריף הזה. האם לא שמעתם על המשוגע הוא שבוקר נעיר אחד הדליק פנס, רץ אל השוק וצעק בלי הרף, אני מחפש את אלוהים, אני מחפש את אלוהים. המשוגע קפץ והתערב ביניהם ונקב אותם במבטיו. היכן נעלם אלוהים קרא? אני אגיד לכם היכן. הרגנו אותו, אתם ואני. כך נשארים הם ריקים ובלי כלים מבפנים ומבקשים מים רבים שמלאו את נשמתם הצניעה מבחוץ. בשנת 1952 נפגשו בן גוריון והחזון איש. החזון איש העלה בפני בן גוריון סוגיה הלכתית. עם שני גמלים נפגשים בדרך במשעול וגמר אחד טעון מסע והשני איננו טעון מסע. זה שעליו מסע חייב לפנות את הדרך לגמל הטעון מסע. ואז הבהיר את המשל ואמר, אנחנו היהודים הדתיים משולים לגמל הטעון מסע. יש עלינו עול של הרבה מאוד מצוות. אתם צריכים לפנות לנו את הדרך. בן גוריון שהכיר את התנ"ך על בוריו לא התבלבל והשיב לחזון איש, ועל הגמל הזה אין עול של מצוות, ותופף על הכתפיים שלו. ומצוות יישוב הארץ אינה מצווה. וזה לא מסע, או מצוות ההגנה על החיים אינה מצווה, או מה שעושים הבחורים שאתם כל כך מתנגדים להם, והם יושבים על הגבולות ושומרים עליכם. האין זו מצווה? בן גוריון לא היה עגלה ריקה, בשום פנים ואופן. הוא היה עגלה מלאה, אך היא הייתה עמוסה בחפצים אחרים, שונים, אך לא פחות חשובים. לצערנו, הדור הזה איננו. היום שום פוליטיקאי מהשמאל החילוני לא היה מבין בכלל את השפה של החזון איש. היום כבר אין דיון על עגלה ריקה או מלאה. היום בשמאל החילוני העגלה הפכה לאבסטרקט, למיצג מופשט ועירום, שבתהליך הדקונסטרוקציה הפך חסר צורה, הגדרה או קשר לזמן ולמקום. לכן אנחנו לקחנו על עצמנו את התפקיד הקשה ששימור דמות האב ועמדתו אל מול פניו של הבן המורד המנסה לברוח מצילו של האב הגדול. למענכם ובאהבתנו אתכם, אנחנו מוכנים לספוג הכל, את הביזיונות, את הכעסים, את ההכפשות, כי הרי אחים אנחנו. הוא לא כבד, הוא אחי, היו המילים שכתבו בוב סקוט ובוב ראסל. והוא נלקח מזיכרונו של חייל שפלוגתו התקרבה אל העיירה לאחר הפגזה בווייטנאם, כאשר הוא ראה נער צעיר הולך לקראתם מתוך ההריסות, נושא על כתפיו את גופתו של נער אחר. אחד החיילים שאל את הנער אם גופת המת אינה כבדה, והוא ענה לו, הוא אינו כבד, הוא אחי. המילים הללו הפכו לסמל של מלחמת וייטנאם ולשיר ענק של להקת ההולי. מי הפצוע ומי החייל הבריא הסוחב את חברו? מי סוחב את מי, החילוניים, את הדתיים או ההפך? זאת שאלה שולית. הדבר הגדול והחשוב יותר הוא שהאח לא כבד לאחיו, כי הם אחים, הם בשר אחד. מסופר על יוסף הצדיק שכאשר עמד לחתו באשת פוטיפר, עלתה מול דמותו של יעקב אביו, שראה לו לאיזה גדולה הוא יכול להגיע אם יממש את יהודו, והוא הזדעזע וברח מחדר המיטות.
אנחנו המראה, דרכה אתם רואים את עצמכם, את מי שאתם באמת. לפעמים האדם לא טוב לו במה שהוא רואה במראה, והוא זורק עליה אבנים ובורח הכי רחוק שהוא יכול. אנחנו המראה של האני האמיתי שלכם, אבל גם אתם המראה שלנו. דרככם אנחנו לומדים לשאוף גבוה, לשאול שאלות, לברר את הסוגיות הקשות, לזכך את האמונה החוטאת לעתים בהגשמה, להעלות את רוח האדם ולא לחנוק אותה ולהכניע אותה. אתם המראה שחלק מאיתנו מפחד ממנה, ומהסכנות הכרוכות בלהתחיל להתעסק בחלקים החיצוניים של המציאות. אבל האמיצים בינינו יצליחו להושיט ידיים זה לזה, להבין שהאמת לא נמצאת אצלנו וגם לא אצלכם. האמת נמצאת דווקא ברווח, בחלל הפנוי שבינינו לביניכם, חלל שבשביל להגיע אליו צריך להשוות צורה ולהיות פנוי. פנוי מחסכי ילדות, פנוי מרגשי נחיתות, פנוי מסטריאוטיפים ודעות קדומות, פנוי מגאווה והתנסות. אז נבין ששתי העגלות אחת הן. כאשר אנחנו בעלייה, האחת מושכת השנייה, וכאשר אנחנו בירידה, השנייה גוררת את ראותה. ארקדי דוכין כותב, יש לי חדר משלי ובחדר יש אור. זה כרגע לא אני או אני בשחור. תתגבר, תתגבר, כך אומר לי הכל, להיפגע וליפול, כל אחד יכול. לכולנו מותר להיות חלשים, לא לאטום אוזניים, לא לעצום עיניים, לא לעזוב ידיים, גם בימים קשים, אפילו בימים קשים. מסכימים איתי? לא מסכימים איתי? תכתבו, תשתפו, תגיבו בעמוד הפייסבוק שלנו ובערוץ היוטיוב שלנו.